חזק וברוך, כבוד ידידנו, הגאון הגדול, רבי ראובן אלבז, ראש ישיבת אור החיים, וחבר מועצת חכמי התורה. אמרתי כמה פעמים, התלמידים שלו בישיבה, במשך עשרות בשנים, הוא הופך אותם לבני תורה מושלמים, עם השקפות נכונות, דרך בלימוד נכונה, הוא היה דבוק במרן, גם היום, עשרות בשנים, כל התקופות, אני זוכר לפני 40 שנה שהיה כל הדברים, היה עם הרב עד הסוף. ואהב את הרב, במרן אהב אותו, ממש, ידידות גדולה מאוד. נברך את הרב שרביק חיקי ולא בתלמידים, יעשה עוד כהנה וכהנה. הרב הולך עכשיו מחי אל חי. נשחרר אותו שיוכל להמשיך עוד בזכות הרבים. דיר תורה וידיר. שבוע טוב. חזק וברוך. קאי מילן, בכל התורה כולה, זכרנו את זה פה כמה וכמה פעמים. ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולה. בגמרא בכמה מקומות בש"ס, ביניהם עבודה זרה בדף זין עמוד א', שכל שיש מחלוקת, ספקות, דברים לא מוכרעים, בדאורייתא אנחנו מחמירים בהם. אין שולחן ערוך, אין הכרעה בראשונים, נשאר בספק, מחמירים. דברים דרבנן, אנחנו מקילים. לכן אמרנו בשיעורים הקודמים, הסברנו בהרחבה שאיסור אמירה לגוי בשבת הוא דרבנן. הבאנו מחלוקת, הבאנו מכילתא, הבאנו סמג, יש כמה דעות, ספר העיריים, אבל המסקנה אמרנו שזה דרבנן. ולכן, כשיש מחלוקת בפוסקים אם מלאכה זו מותרת בשבת או אסורה בשבת, מותר להגיד לגוי. כשהרב נותן שיעור לתלמידים, לבעלי בתים, לאברכים, אומר להם בהלכות שבת, כדאי לשאול אותו, מה שאתה אומר, זה הלכה מוסכמת? אם זה מוסכם, אסור גם להגיד לגוי. כל הדברים הללו שאסור לישראל לעשותו, כותב הרשב"א בתשובה מובא בתוסף בסימן רש"ן ג' וגם ברמה שם, סעיפי, אסור לומר לגוי לעשותו. מה שאסור לישראל לעשות, אסור להגיד לגוי. אבל אם הפוסקים חולקים ביניהם, אפילו אם נפסקה ההלכה שלנו זה אסור לישראל, אבל לגוי עדיין זה מחלוקת. הדעה השנייה קיימת, אז בגדר ספק דרבנן, כי אמרה לגוי זה דרבנן, ספק דרבנן לכולם. הבאנו את זה בשם מערש שער אריה, מעריבלי, הבאנו את זה בשם מרן החידה בישורי ברכה, סימן שי"ח, סעיף קטן א', הבאנו את זה בשם תפארת ישראל, להקת אחרונים שכך קודמים וכך ההלכה. לכן צריך להיות בקיאים טוב בשיטות של הראשונים, של הפוסקים, אם חולקים ביניהם, לדע שמותר להגיד לגוי. שבוע שעבר אמרנו עוד איזה דבר כזה, כי אין אפשרות כזו, לעניין הנאה ממעשה שבת. כל דבר שאדם עשה בשבת, כולם יודעים, אסור ליהנות מזה אפילו בשבת, ואפילו אם זה היה בשוגג. במזיד כתוב שהוא עצמו אסור לו לעולם ועד, ולאחרים מותר במוצאי שבת מיד. אבל בשוגג, אפילו ביום היום, אסור לו לאכול את זה. זה ברייתא בגיטין, בדף נ"ז עמוד ב', בשבת בדף ל"ח, בבא קמא בדף ע"א, בפרק מרובע, עוד מקומות מובא בש"ס, חולין, דף ט"ו, שאדם שעשה מעשה של איסור בשבת, אסור ליהנות מהמלאכה הזו. כל זה מדובר בדבר שאסור לכל הדעות. אדם לוקח תפוח אדמה, בשר לא מבושל, שם את זה על הגז, על הפלטה, מבשל את זה בשבת, משום שמתיר, אף אחד לא מתיר. אין דרך לבשל בפלטה, זה שייך למחזה כמבשל. שאני רוצה להחזיר דבר מבושל כל צורכו, יש נראה כמבשל או לא? אמרנו, פלטה לא מבשלים. זה נראה כמחמם, לא נראה כמבשל. ולכן אמרנו שזה מותר להחזיר על פלטה. זה לא לגבי בישול. אם אדם מבשל על פלטה, יגע דבר לא מבושל, וישים אותו על הפלטה, יגיד זה לא דרך בישול, אבל זה דרך בישול, ודאי שזה דרך בישול. ולכן, זה אסור, ודאי. כל זה דבר שאסור לכל הדעות, שהפוסקים חולקים ביניהם, תכף נביא דוגמאות, כמו שהמעשה שבת הם דרבנן, יש תבשיל שהתבשל, אבל לא התבשל לגמרי. זה נקרא מאכל בדורסאי. חלוקת יש.
האם זה חצי בישול, שליש בישול, חולקים בזה הראשונים. אנחנו אומרים, כמו שזה ראוי לאכילה על ידי הדחק, לפי דעת רש"י, הראש והרשב"א, אני עושה בזה על הפלטה, ואני גומר את הבישול, אין בזה בישול. סוף סוף זה היה ראוי לאכילה. מה הגדרה של בישול בשבת? דבר שלא ראוי לאכילה, אני אבשל אותו, ואני עושה אותו שיהיה ראוי לאכילה. זה הגדרה. זה כבר ראוי לאכילה. מחן בדור עשי, מישהו שממהר, דורס ואוכל, אין לו זמן לחכות, זה ראוי בדוחק, לא בשופי, ראוי לידי הדחק. כיוון שזה ראוי לידי הדחק, לכן דעת ראשי, הראש והרשב"א, שאין בזה משום משום. ההלכה לא כך. הרמב״ם בפרק ט' מלכות שבת, הלכה ג', כותב מפורש, המבשל דבר שהתבשל כל צורכו מערב שבת, חוזר בחזרה, שים את זה בפלטה בשבת, אין בזה משום משום. דווקא התבשל כל צורכו, מדגיש הרמב״ם, מרן הבית יוסף, בסימן, שולחן ערוך, שולחן ערוך בסימן רש נון זין סעיף דלת, כותב, אם התבשל כל צורכו, מותר לחסות אותו בבגדים, אם היה בגדים לפני כן, חוזר בחזרה, עוד פעם את ההתמנה, לתוספות, זה שבת בדף מ"ם ב', זאת אומרת, אם זה כבר שהתבשל לפני כן כל צורכו, מותר לי לשים עליו עוד סמיכות, אחד אומר, היה כבר סמיכות, מוסיף עוד סמיכות, למשל כל צורכו, מה הבעיה? לא התבשל כל צורכו, התבשל מחל מדורוזי, 80%, 90% התבשל, לא לגמרי, אסור לשים אפילו עוד סדין דק על זה. כל דבר זה מוסיף לזרז את הבישול. כן, הרמב״ם, מורה לשולחן ערוך פסקו, שלא כדעת רש"י, הראש והרשב"א. מחלוקת. מרן פסק להחמיר, להחמיר על ידי ישראל. מה הדין? על ידי גוי? על ידי גוי מותר. ספק דרבנן נקולה. תורה תפשיל בשל מחל מדורוזי, תקרא לגוי, קח שימו דה על הפלטה. עוד דוגמה, ישראל שעבר ועשה את זה. הוא לא ידע שזה לא משל כל צורכו, שלא לא, לא, לא כל צורכו. עכשיו שזה התבשל, גמרנו. אחר כך אשתה אמרה לו, זה לא היה מבושל לגמרי החמין, השועיל, זה לא היה מבושל. מה החזרת את זה על הפלטה? טוב, הוא עשה מעשה, הוא החזיר את זה, גמר את הבישול. מותר לאכול, אסור לאכול, מותר לאכול. כך כותב הפרי בגדים, גדול האחרונים, הרב תאומי לפני כ-300 שנה. כל דבר שהפוסקים חולקים ביניהם, אפילו אם ההלכה נפסקה לאסור, ידעו כמו המקרה שלנו, הנחה נסיקה לאסור, אפילו אחי, בדעבד, אם עבר ועשה את זה, מותר ליהנות מאותו דבר. יש משנה ברורה בסימן שין כף דלת, כף גימל, שין כף גימל, לגבי התמנת, התבלת כלים בשבת. מי שקונה כוס חדשה חוץ לארץ, פייריקס, דורלקס, לא מה שעושים פה בארץ, חוץ לארץ, צריך להדביר את הכלים, כולם יודעים את זה. מה הדין בשבת? הוא בא בשבת, באו לאורחים, יש לו צלחות חדשות, סט חדש, מה ייתן להם חד פעמי, זה לא מכובד כמו שבת. הוא רוצה לקחת את הצלחות האלו, אבל אסור, זה שימוש לא פרטי, זה לא בית מלון, מסעדה של רבים, זה פרטי, צריך להדביר את זה. הוא הלך למקווה, יש לו קרוב לבית מקווה, והדביר את הכלים. חלוקת ספרדים ואשכנזים, מרן והרמה. מרן פוסק, מעיקר הדין מותר להדביל כלים היום בזמן הזה בשבת. אפילו שאני עכשיו מכשיר את זה לאכילה, נראה כמתקן, זה לא היה ראוי לאכילה. מי יכול לאכול הצלחת שלא מוטבלת? אני סיפרתי פעם, למרן היו לו אחים שהיו בעבר, 50 שנה, לא היו דתיים. היה אחד קצין בכיר בצבא, עוד אחד היה בעצל. לא היו דתיים, אחר כך הם חזרו בתשובה והיו צדיקים וחסידים, אבל התחלה לא דתיים. מרן לא היה לוקח אותנו לבקר אותם, צריך לשים לב, צריך לומר את זה לבעלי תשובה, שיעמדו בניסיון. לא הכרנו בכלל את בני הדודים, לא הכרנו, זה מסוכן לדבר הזה. הוא בעצמו היה הולך אצלם בסמוכות, לבקר אצלם בבית, מביא להם מתנה. האח של הרב אמר, לא יודע שאתה לא תשתה איתי שום דבר, הכלים שיהיו לא כשירים, לא תוכל להציג כלום, אבל כוס מים אני אביא לך. רץ למטבח, שם כוס מים, כוס זכוכית, עוד לא היה חד פעמי. הביא לו לרב, לא, אני לא שותה. למה? מה עם הבנת? את באת את הכוס? אני צריך להדביר כוס, ולי בן אדם, אתה נותן לי כוס? אומר, כן, לקחת את זה מגוס, זה לא נעשה בארץ, את חושב שחוץ לארץ, צריך להדביר את הכוס. לא שתה מזה.
למה? כי צריך אפשר להעביר את המים מכוס אחר. המים לא נאסרים, הוא לא בא לה שום דבר. להביא כוס חטאים, יהיה כוס עם תבול. עכשיו, מה הדין בשבת? אם מותר להדיר בשבת, דעת מרן מותר להדיר בשבת. היום זה לא מעביר טומאה. עובדה, שהמים האלו, אתה מעביר אותם מכוס אחר, ואתה שותה. בעבר, זמן בית המקדש, היה מקבל טומאה, גמרנו, אוכלים קנים טובה, אתה לא יכול לאכול אותם. היו נהגים, אוכלים חולים בטהרה. היום לא שייך הדבר הזה. לכן היום מותר להדביר כלים בשבת. מרן כותב, ירא שמיים, מי שרוצה להחמיא ירא שמיים, אז שיחוש לעצמו ויקנה את זה לגוי. יש לו איזה שפחה, איזה מישהו גוי בבית שלו, יגיד לו, תשמע, תראה, לי אסור להשתמש בכוס הצלחת הזו, או בכוס הזה. אתה צריך להדביר את זה. ואני לא רוצה להדביר, רוצה לחוש לפוסקים שמחמירים, קח את זה בשבילך מתנה, ואחר כך אני אשתמש בזה, בסדר? וקח מתנה, ויקח וילך מיד, וואה, לרמוז לו בצורה עם שכלית. אני אחר כך אשתמש בזה, קח את המתנה, תנה, ואחר כך, זה שייך לגוי. אם גוי היה יודע הלכות, היה יכול להגיש תביעה לבדים, וזה שייך לו, ומחזרים לו את זה. וזה טעות הגוי. הגוי לא יודע שזה שייך לו, לכן אני משאיר את זה צי. מרן כותב ראשון, ירא שמיים. זה חומרה, זה חסידות טובה. מי שירא שמיים יחמיר על עצמו. אמרו בספר זכרון הדסה בשם הרב אור לציון, שמי שעושה הכל כמו השולחן ערוך ולא מחמיר מעבר לשולחן ערוך, אז הוא לא ירא שמיים, הוא ירא השולחן ערוך. יראו את זה בזמנו למרן, מרן אמר, הוא לא אמר את זה, הרב לציון, אל תאמין, הוא לא אמר את זה. ומי שעושה כמו מרן, אז הוא לא ירא שמיים, הוא ירא השולחן ערוך. נו, ירא השולחן ערוך. מה זה ירא השולחן ערוך? ירא השולחן ערוך, ירא השולחן ערוך. כאן, השולחן ערוך בעצמו כותב, וירא שמיים יחוש ויתן את זה מתנה לגוי. אם יש שם גוי, יש לו צעסת יפה, יש לו כוסות יפים וכל, מותר להדביל? כן. לפי דעת מרן, עיקר הדין, שמרן כותב, ירא שמיים זה חומרה. משמש, עיקר הדין זה מותר. אשכנזים מחמירים בזה. דעת הרמה, אסור גם בזמן הזה להדביל כלים. גם בזמן הזה, אומר המשנה ברורה, אשכנזי שעבר והדביר כלים בשבת, הוא עשה איסור, לפי דעת הרמה זה אסור, אתה מכשיר, זה מחזק ומתקן, מתקן מנה, לפני כן נחתי להשתמש בצלחת או בכוס הזו, עכשיו אני יכול להשתמש, מחזק ומתקן, מה הדין ודעמד? אומר מותר, משנה ברורה, גם לאשכנזי מותר, למה? לפי הכלל של הפרי בגדים, כל שהפוסקים חולקים ביניהם, מותר או אסור, בדעבד מותר ליהנות מאותה מלאכה. אחרי מה המשנה ברורה, מותר ליהנות מהכוס, מהצלחת הזו, מזה אוכל, מותר, מעבר והדביל. כל שכן לנו הספרדים, שמעיקר הדין, בכלל מותר להדביל כלים בשבת. שמעבר והדביל, ודאי שמותר להשתמש בצלחת או בכוס. יש מגן אברהם בסימן רשנון זין. כולם יודעים, לא נותנים בשר על האש מערב שבת, אלא כדי שיצלה כולו, שיהיה ראוי לאכילה. מי שעבר על ההנחה הזו, סמוך לשקיעה, השקיעה נגיד ב-10:50, כמה דקות קודם, לקח את בשר, שם את זה שיצלה, על הפלטה שיצלה. עשה איסור. לא נותנים בשר על האש, אלא כשיצלה מערב שבת, שלא אחר כך עבור לידי איסור. מי שעבר ושם בשר כזה, אומר המגן אברהם, מותר לאכול את הבשר הזה, כי הפוסקים חולקים ביניהם, לכן בדעבד זה מותר. אז הנה פרי בגדים, הנה מגן אברהם, והנה גם כן המשנה ברורה שהזכרתי, לכן זה מותר. בגמרא בבא קמא, עין א' שהזכרתי, כל זה אני אומר שמותר בגלל שמעשה שבת דרבנן, מה המקור שלי? בגמרא בבא קמא עין א', שם כתוב, פליגי בה רבינה ורבה. אחד אמר מעשה שבת דאורייתא, ואחד אמר מעשה שבת דרבנן. בברייתא שאמרנו, המבשל בשבת, בשוגג, מזיד, אני אמרתי את זה פה בקיצור, שם יש דעת רבי יוחנן, הסנדלר, שהוא אומר שבמזיד אסור לו ולאחרים, בעולם ועד, גמרנו, צריך לזרוק את זה, או שימכור את זה, מותר בהנאה. שלמה זלמן נוימר כותב שאסור בהנאה, הוא לא יכול למכור את זה, הכסף שזה אסור. כותב ספר הבאנו אותו, ואחר המחילה דחינו דברה, שזה מותר למכור את זה לגוי. בכל אופן, רבי יוחנן אוסר, גם לו וגם לאחרים. אם עשה במזיד, אסור לגמרי. הגמרא אומרת על רבי יוחנן, מה זה? בגלל שהוא סופר שמעשה שבת דאורייתא, בגלל זה הוא יחמיר בזה? פליגי ברבינה ורבחה. אחד אמר, מעשה שבת דאורייתא, כי קודש היא לכם. זה כמו קורבן קודש. אסור באכילה מדאורייתא. כך דבר שנעשה בשבת.
אחד אמר לא, כי קודש אי לכם, אי קודש ואין מעשה הקודש. מה שנעשה וירסום בשבת, זה דרבנה, זה לא דאורייתא. בגמרא לא כתוב מי אמר כך או מי אמר כך. אחד אמר ואחד אמר. ואיך ההלכה? גם כי הגמרא לא אומרת. יש לנו אבל כלל בחולין צדיקים על עמוד ב' בראש העמוד, שם כתוב, כל מקום שכתוב בש"ס, פליגי ברבינה ורבחה, אחד אמר ואחד אמר, תדע שרבינה הוא זה שמקל, והלכה כרבינה כי הוא בתראה. רבינה היה אחרי רבחה, הוא סדר לנו את התלמוד, רבינה ורב אשה, הוא בתראה, הלכה כמו רבינה. אבל תדע, מי שמקל, אחד אמר ואחד אמר, לא כתוב מי אמר, תדע שזה רבינה. יש לנו חוץ, דבר מענה תלת. יש שלושה דברים, בשר הגומרה, כמה גמרה הביאה שם כמה דברים, שלושה דברים שזה חוץ מזה. אבל הלאה וכי תמיד, כל השס שיש, רבינה והבחה, אחד אמר, אחד אמר, רבינה הוא זה שמכה והלכה כרבינה. זה פה אצלנו, בבק אמר עין א', אחד אמר עשה שבת מדאורייתא, כמו קבל קודש. אחד אמר אי קודש ואין מעשה הקודש. מי זה מקל? רבינה הוא מקל. ואיך ההלכה? כבתראה. הלכה כרבינה, הלכה כבתראה. זה כבתנאים ואמוראים. הסטייפלר כתב אחד הספרים שלו, הלכה כבתראה, הוא כותב, לכן לפי זה, הלכה כמו החזון איש, הוא בתראה. אם יש לך חקר לב, אני מוסיף חקר לב, אני לא יודע מה, יש לך חקר לב, פתח הדביר, מרן החידה, פחי פלאצ'י, בן איש חי, כל אלו, הלכה כבתראה, כל דבר כמו החזון איש, הכל. למה? כי הוא בתראה. כך כותב, אני כתבתי בעין יצחק, אחר המחילה בקבות אותו תמוע, קודם כל, רדב"ז מפורש כותב מה שאני אומר לכם עכשיו. הלכה כבתראה, זה כבית תנאים ואמוראים. אבל לא בחרוני זמננו, בואו תחשבו, הלכה כבתראה. הרב כתב ספר, הלכות שבת, כתב פסק הלכות, זה מותר, זה אסור, יבוא היום איזה אברך, יחבר ספר, ויחלוק על הרב. הלכה כבתראה, גמרנו, חלק על הרב כבתראה. יש דבר כזה? כולם אומרים, אין דבר כזה. זה מה שאמרתי, מה שאמר הרדב"ז. אחר כך בתראה, דקה בתנאים ואמוראים. אבינה והרווחה, אבינה הוא הבתראה, הלכה כמו רבינה, אבל לא בזמננו. תשבו מי היה לפני מי, מרן הבית יוסף או הרמה, הלכה כבתראה. אז כולנו נעשה כמו דעת הרמה, כולנו נהיה נשתכנז, נעשה כמו דעת הרמה, למה כבתראה? אין דבר כזה. קיבלנו רואות מרן, גמרנו. לכן מה זה הדרך? אי אפשר, זה כלל הזה של הרדב"ז. מי שלא יודע אותו יכול לטעות בהרבה פרטי הלכה. יש שאמרתי לכם את זה, שרק בתנאים ואמוראים שייך לדבר הזה. אז איך ההלכה כמו רבינה שמעשה שבת היא קודש, ואין מעשה הקודש, זה דרבנן. כך כותבים, להקת אחרונים, המבית, לפני ארבעה מדוקם השנים, הוא כותב מפה, בקיאת ספר, הוא כותב שמעשה שבת אסור מדרבנן, אבי יד עייש, לפני 200 וכמה שנים, הגאון אבי זלמן, אבם של חסידי חב"ד לפני 240 שנה, גם כותב ככה, אבי יצחק טייב, בערך השולחן, גאון השדה חמד, גם כותב ככה. הלבוש חולק, הוא כותב שלא, מעשה שבת אסורים מדאורייתא, כי בגמרא לא הכריעו את זה, יש לו מהלך ללבוש, הוא מחמיר בדבר הזה. אבל משה פיינשטיין כותב, ועלתה הסכמת הפוסקים האחרונים, שמעשה שבת אסורים רק מדרבנן. הר צבי, הר פרנק, מדבר על זה בקיצור, לא מביא את הפוסקים שלי אמרתי, רק הוא מדבר, מעשה שבת, דאורייתא, דרבנן, אז הוא כותב, אפילו אם זה דרבנן, האיסור הוא בחפצה, ולא איסור בגברה. זה חידוש גדול להגיד. בישלתי בשבת, בשר חלק בית יוסף, תפוח אדמה, כשר, הכל בסדר, האיסור הוא בחפצה, כך הוא מחדש. ברגע שהוא בישל בשבת, עבר על איסור מלאכת לבשל בשבת, אז האיסור נהפך בחפצה. דבר עצמו נעשה. הפקה מדינה לגבי ישראל מומר, יש גם כמה הפקנה, מה שדן בזה בהר צבי. הוא חושש על כינה לבוש, שהלבוש אומר שמעשה שבת אסורים מדאורייתא. אז דחמד כותב, לא ככה, שההלכה מעשה שבת דרבנן, כמו שאמרתי לכם לפני כן, בשם הרב משה פיינשטיין. וזה המסקנה. לא צריכים לפפל הרבה בזה, אלא המסקנה היא מעשה שבת אסורים מדרבנן. אז לפי זה, הפוסקים חולקים ביניהם איזה דבר מסוים, כמו מרחם בדור עושה, כשאמרתי לכם, הוא לקח תבשיל, לא מבושה לגמרי, שם את זה על פלטה, ואשתו עירה לו, מה שמת על הפלטה? זה לא מבושה לגמרי. טוב, כבר שמתי כבר. מה שם, לא נאכל את זה? כן, נכון, נאכל את זה. אפילו אם יש לו אוכל אחר. יש שמקשים, כך כותבים ברכות יוסף, יש שקשו, יש לו דבר שיש לו מתירים. ל-
למה אתה מתיר לאכול בשבת, האוכל הזה? חכה מוצאי שבת, יהיה מותר לכל הדעות. אתה נכנס ככה בקום ועשה, להתיר לאכול הזה, למה אתה מתיר? חייבים להתיר, כוחד יותר עדיף. זה לא נכון, אבל יש שגת אריה, יש הרבה כביגר, שאין קודם הנמילה בספק במציאות, דבר שיש לו מתירים, מחמירים. אז תוכננו ביסוד, תוכננו ביתר. ספק המציאות, החמיץ, לא החמיץ. נולדה בעצה בימותו, נולדה בימותו, ספק המציאות. אבל ספקה דדינה, אפילו יש לו מתירים, מזה דרבנן אנחנו מקילים. הגמרא מפורש, בצד ג' עמוד ב', הגמרא אומרת מפורש, אפילו בדרבנן, יש לו מתירים, אנחנו מחמירים, בתערובת. זה ספק המציאות. אבל ספקה דדינה לא, צריכים לדעת, פוסקים, שגת אריה. בקי ויגר, מי שלא יודע, חושב, איזה קושייה, למה להתיר? יש לו מתירים, שיחכה מוצא שבת, זה יהיה מותר. לא, הלכה שמותר. למה? כי זה ספקה דדינה. מי שמחמיר, הוא מראה בזה שהוא לא יודע בקי ויגר, לא יודע שגת אריה, לא יודע ריקוד תוסף, לא יודע אחרונים. הוא מכריח בזה. בגלל שהוא עושה שזה מוקל, מקל, הוא יודע שגת אריה, הוא יודע ריקוד תוסף, הוא יודע פרוסקים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז אמרנו נפקה מינה לגבי מסר שניצלה, לגבי רחם מדרוסאי, לגבי תבילת כלים, שהתביל כלים בשבת, נפקה מינה רביעית, בכלל שאמרנו לפי הפרי מגדים. מעתיק אותו המשנה ברורה בתחילת סימן שינות ח' את הפרי מגדים הזה. עוד נפקה מינה, אתם יודעים, תבשיל שלא יתבשל כל צורכו. נמצא על הפלטה, הרבה פעמים עושים את זה. היה איזה רם אחד בישיבת בר התלמוד, סיפר לי שלפני שנים הוא סמך על אשתו שהיא תעשה חמין. אשתו לא הגישה טוב, הוא לא עשתה חמין. חצי שעה לפני שבת, אומרת לו אשתו, עשית חמין? מה, סמכתי עלייך. מתי, אני לא מגישה טוב, אתה רואה שאני לא מגישה טוב. תעשה חמין. הוא סמך עליה, היא סמכה עליו, ולא עשו חמין. אבל צריכים לאכול חמין בשבת. זה עונג שבת, זה דאורייתא, כפי רוב הפוסקים, לא הלכה, כפי רוב הפוסקים זה דאורייתא. אומר, הוא מספר לי, עמדנו, קילפנו שנינו, אני אי ואי, הוא ואי, כן? קילפו תפוח אדמה, הקציאו עוף מההקפאה, עכשיו הוא די עכשיו תוך, הרתיחו את המים עד שהספיק ככה להתחמם קצת, שמו שועית, חומוס, חיטים, שמו כל בלגן בתוך הסיר, שמו את זה על הפלטה, שמו סמיכות, וזו, למחרת, הלך לפלל אצל חבד, שהם אחרים, פעלים רוחר עד הזה, עד שהגיע לבית, הגיע 11:30, היה מחמין, לבושל, כל צורכו. למה הוא מספר לי את זה? אותו רב שהיה בקרי ירושלים, בבר התלמוד, מספר לי להגיד לך, תראה, הכוח של הפלטה לבשל, לא היה מבושל בכלל, לא שהיה מבושל קצת, משהו. ממש, חצי שעה לפני שבת, מי קלפנו מהר, שמנו את הכל, שמנו את זה, חיסנו את זה, בחורת בבוקר, בחמין, אכל מחמין, לבושל, כל צורכו. הוא רוצה להראות שזה מבשלים בזה. אמרתי, נכון, אני מודה שלפעמים מבשלים הפלטה. אבל הרשב"א כתב, רוב הפעמים מבשלים, זה מחזיק מבשל. רוב פעמים מבשלים על הפלטה, רוב הפעמים, קרה לך מקרה כזה. כמה דבר כזה קורה לך? צריך לשים לב. לכן, מצד מחזיק מבשל, עדיין אין בזה מחזיק מבשל. זה מחזיק מחמם, לא מחזיק מבשל. אבל שזה יכול לבשל, כן, אני מסכים, זה יכול לבשל. בשבעה שלנו, בחזון עובדיה, הייתי עושה שני סירי חמין. היה סיר חמין אחד לבוקר, כל הבחורים, ועוד סיר אחד יותר קטן, לערב, מי שלומד עד 12:30, חצות, אז אחר כך פותחים את החדר האוכל, מקבל, לא היה מושג לכל חמין בליל שישי. ודע, זה משהו חדש לי, בשנים האחרונות. בלי זה הבחורים לא מוכנים לבוא למשמר, צריך לצאת להם חמין. זה זוננו לא היה הדבר הזה, היה ליל שבת. ליל שבת זה טוב, אדם יושב אחרי הסדר, פת בחורף, יושב ולומד בשעה 6:30, עד שעה 12:30, פותח לי את החדר האוכל, הכל סוגר, פותח להם את זה, ואוכלים ב-12:30. היה כמה פעמים ששמנו לב שהחמין לא היה מבושל לגמרי. זה הסיר הקטן שעושים את זה ללילה, אתה מגיש השועית ככה עדיין קצת יבש, התפוח אדמה לא לגמרי מבושל, של הבוקר, היה מבושל 100%. למה? כי כל הלילה עולה פלטה עם הסמיכות על זה, זה מתחמם, מתבשל לגמרי. החמין הקטן הזה לא התבשל. הייתי מזהיר את הבחורים, אבותיי, תשימו לב, היא לא התבשל לגמרי, אפילו 90% מבושל, שימו לב, לא לחסות בחזרה את הסיר, לא לחזיר בחזרה את המכסה. כל שכן לא לשים את הסמיכות על זה, אסור. למה? אז הם גורם לו להתבשל, מזרז את הבישול. תשאלו את כל אחד שאלה,
או את אשתו או את האמא שלו. סיר פתוח וסיר סגור, מתבשל באותו זמן? לא. הסיר שהוא סגור, הרמטי, מתבשל לו ביותר מהר. עכשיו הוא אומר גם שהוא סגר את המכסה, וזה רס את הבישול, וזה אסור. מה ידים? אדם שלא היה בקי בהלכה, טעם מהחמים בליל שבת, הוא ראה שהחמים לא בושל כל צורכו, לא שם לב, לקח את המכסה וסגר את הגדרה. בבוקר הוא מספר לאשתו, אתה בעיה לחמים, לא היה בושל לגמרי. עכשיו, אתה אומר שהחמים עכשיו התבשל. מה עשית? אתה אומר, חסית בחזרה? ומה שפתוח, יבוא זובים בפנים. ודאי חיסיתי. חיסית? זירסת את הבישול, אשתו למדנית, יודעת, הייתה בשיעור. שמע שזה אסור. זה חייב חטאת, לא רק אסור. חייב חטאת. איך דבר כזה עשית? וואי, לא ידעתי. שמעתי, אפשר לאכול את החמין הזה? תראו לכם שזה אסור לאכול. איזה פדיחה יהיה לו. הוא בא לעזור לאשתו, קלקל את החמין. מה הדין בזה? מותר או אסור? אם זה אסור, אין חוכמה ואין תמונה ואין עצה נגד השם. אם זה אסור, זה אסור. אבל הדין הוא שזה מותר לאכול את זה. למה? הזכרתי לכם את רש"י, הראש והרשב"א, שכל שמאכל מדורסי, ואני גומר את הבישול, מותר לאכול. לפי דבריהם, אין בזה איסור. פה לא היה מושל כל צורכו. הוא חיסה את הגדרה, חיסה. הוא זרס את הבישול, נהיה כל צורכו נהיה. מה זה, לא היה מושל מנחם בדרוסי? לא היה מושל שליש בישול, חצי בישול? כן היה מושל. ברור שזה ככה. אלא אם כן, זה גם פחות מזה, זה גם משהו אחר. אבל בדרך כלל זה ככה. זה מושל חצי בישול, שליש בישול, זה היה מבושל. אפילו שליש, נתפוס אפילו לכולה. מבושל, שליש בישול מבושל. ואז הוא סגר את המכסה, בגרם שנגמר הבישול. לפי דעת רש"י והראש והרשב"א לא עשה איסור. מותר לפעמים. ההלכה לא כדבריהם, ספק דורית על החומרה. ההלכה כמו הרמב"ם והשולחן ערוך, שאינו בשל כל צורכו, אסור לכסות את הגדרה. אסור, הוא עשה איסור. מה עדים בדיעבד? דיעבד מותר לאכול את האוכל הזה. למה? כי הפוסקים חולקים ביניהם. אותו דבר גם לגבי סלט. למדנו בשיעורים הקודמים, לפני שבועיים, שצריך לעשות סלט, לחתוך את הירקות דק דק, אפילו בסלייסר, הבטנה שזה יהיה לאלתר, סמוך לסעודה, וגם בסלייסר, שלא יסחב את החוט הרבה כמה פעמים שאני כבר עושה את זה רסק, אלא סלט, כמו שאמרתי, חתיכות ירקות דק דק. אשכנזים מקפידים מאוד, עושים את הסלט, חתיכות קצת גדולות, זה לא טעים. אנחנו הספרדים עושים איזה חתיכות דקות, מצוין. טוב, אדם שעשה סלט, לא לאלתר, לאלתר זה נקרא חצי שעה סמוך לסעודה. הוא מגיע לבית 10:30 מהתפילה, ב-10 הוא מתחיל לעשות סלט. והנה קרה פעם אחת שקם במוקדם ועשה סלט בשעה 9 או 9:30. זה שלא כדין היא עשתה. מה הדין בדיעבד? עכשיו הוא בא לבית בעלה, חוזר לבית כנסת, רואה שולחן ערוך לפניו, הסלט מוכן, הכל מוכן. מתי עשית סלט? מתי אנחנו מחכים עד שהיא עושה? פעם היא עשתה את הכל. מתי עשית? קמת היום מוקדם, הילדים היו ישנים, היה לי שקט, עשיתי את הכל בשעה 9. 9 עכשיו 10:30. זה אסור. יוכל או לא יוכל? אם הוא לא יוכל, אין פה שלום בית. מה זה, ככה אתה לא אוכל מה שעשיתי? מצד שני, אם זה חזיר, אם זה נבנה, טריפה, יש שלום בית ויוכל. אם זה אסור, אז זה אסור. אבל העניין שזה מותר. למה? כי לפי דעת הרב היה, לפי דעת הרב, כמה פוסקים שאומרים, דווקא בסלק גדול, שם יש דין שטוחן. והעגבניות, פלפל, פלפון, בזה דין שטוחן. ההלכה לא כדבריהם. הלכה כמו הרמב״ם, כמו כתב השולחן ערוך בסימן שכ"א, כל ירק שחותך עוד דק דק בזה דין טוחן, ככה הלכה, אבל בדיעבד מצרפים את הסברה של הרוויה והרעה. לכן, לגבי מעשה שבת, זה בגדר ספק דרבנן ואנחנו בכלים. אמרנו את זה לפני שבועיים, אמירה לגוי, להגיד לשפחה שתכין סלט בשעה 9-8, אמרנו שזה מותר. למה? כי מחלוקת הפוסקים, על ידי גוי זה מותר. עכשיו אני אומר את זה לגבי הנאה ממעשה שבת. שאם עברו ועשו את זה בשבת, מותר לאכול בדבר הזה. פה כמה פעמים בשיעור, שיש דבר פלא שראיתי באור לציון, בחלק ב', בעמוד קוף סמך א', דבר פלא שלא מובן, כותב הלכה למעלה. מי שפתח את הסיר, את הגדרה, וראה שהתבשל לא בשל כל צורכו, וחזר בחזרה וכיסה את הגדרה, מותר לאכול את האוכל הזה. למטה מקורות, משום דאה וגרמה, זה דרבנן, זה לא דאורייתא, זה גרם, הוא רק גרם לזירוז הבישול.
והגמרא בשבת קופקף עמוד ב' הגמרא אומרת, לא תעשה כל מלאכה, עשייה הוא די עשירה, הגרמה שעיה. הרידבא מפרש, גרמה שעיה, מדרבנן על כל פנים זה אסור. הראש כותב שגם מדרבנן זה מותר. משמע ממראה בסימן שין המדלת, שגם מדרבנן זה מותר, גרמה זה מותר, גרמה שעיה. אז זה גרמה שעיה, לכם מותר לאכול את זה. לא הלכה למעלה, במקור למטה. בדבר תמוע מאוד. הוא היה יודע הראשונים, חכם בציון, לא קטיל קנה בהגמה, לא כמו חלק מהעורכים, שלא ידעו ראשונים, לא ידעו פוסקים. הוא ידע, הוא לא ידע את המאירי, הוא ידע בן אבדם בתנורה, על הדף, לא ידע תוסף שבת מבית, יש להקת ראשונים שהם כותבים, אם דבר שלא נתבשל כל צורכו, וכיסיתי את הגדרה וזירסתי את הבישול, חיה משום מבשל. המאירי כותב את זה על המשנה, מסכת שבת, ע' ג' עמוד א', שם יש טל מלאכות, הזורע והחורש והקוצר והמדש והמעמה והבורר והמבשל. הוא בא להסביר כל מלאכה מלאכה מה זה, זורע, חורש, קוצר. הוא מגיע למלאכת מבשל. מה היה צריך לפרש המאירי? לוקח קדרה עם תבשיל לא מבושל, שים את זה על האש ומבשל, זה הפירוש. לא, אומר המאירי, חיסה את הקדרה שהתבשיל לא מבושל כל צורכו, ועל ידי הכיסוי זרז את הבישול חייב חטאת. זה נקרא טל מלאכות. זה המאירי בשבת ע' ג' עמוד א', נו, מי לא יודע המאירי? איך בחור שמה אברך יכול לעבור על סוגיה, מי לראות מאירי על הסוגיה? ודאי שראה את המאירי. הוא כותב מפורש, חייב חטאת. הבן עמדם בתנורה, מפרשי המשניות, אותו דבר, כמו המאירי, ממש אותו דבר כותב גם הוא בפירוש המשנה. מלאכת האופה, מלאכת מבשל האופה, חיסה את הגדרה וגרם לזירוז הבישול, חייב חטאת. הסמק, הסמק, הבן אותם מילולין, נימקי יוסף, ספר התרומה, הכל בו. יש עשרה, מאירי כמו שאמרתי, עשרה ראשונים שכולם כותבים שחייב חטאת. אם היה אחד חולק, עומד הבנן, תגיד אולי, החמיצון אולי ראה את החולק הזה ושמח עליו. אין אף אחד שחולק. כולם פוסקים כך, שחייב חטאת. אז מה אתה כותב גרמה דרבנן? היא קודם, שם כותב, בוא נתבונן, לכאורה צד הסברה חם מציון לכאורה צדק, זה גרמה, פשוט. כל מלאכת לבשל, כל כולה היא גרמה. מה זה מלאכת לבשל? לוקח סיר, שם את חוט פה האדמה, שועין, מה שלא מבושל, שם את זה על הפלטה או על האש, ואני הולך. מי מבשל? האש מבשל, הפלטה מבשלת. אני לא מבשל, זו לא צליעה שאני עושה בידיים, זה האש מבשל. אני הולך, אם אני הולך, זה גרמה לכאורה. אז איך התורה מחייבת? אז זה כתוב, לא תעסוק בעשייה או דעשייה, גרמה שעיה. איך אני מה? על כוח להגיד, יש לנו שתי מלאכות שהן גרמה והתורה חייבה אותן. להפוק עם שתי המלאכות האלו. נחיל את זה יותר. כל מלאכה יש לי אפשרות לעשות, יש לי אפשרות בגרמה. הגמרא אומרת, על זה עשייה או דעשייה, הגרמה שעיה. מבעיר, מחבא, כל המלאכות כולה, אמנם משים להם, יכול עשייה, יכול גרמה. שתי מלאכות יש, זורע ומבשל. זו צורת המלאכה. אדם שם גרעין או שתיל בקרקע. בשתילים זה לוקח שבועיים, בגרעין לוקח שלושה ימים, כך כותב הרשש, מחידושי הרשש על הש"ס, בשבת ע' ג', כותב שלושה ימים לוקח בגרעין, שתילים לוקח שבועיים. מתי זה נשרש? מתי זה נרכב, הגרעין הזה ומלא שורשים? אחרי שלושה ימים, ביום שני, יום שלישי, אז אני חייב בשבת זורע, איפה תוצא מלאכת זורע? או לוקח את השתילים, שותן אותם בקרקע, מתי זה נקלט? אחרי שבועיים. אז זה גרמה, אני גרמתי בסך הכל. אפילו אחי התורה חיבה, זה צורת המלאכה. אין לי גרמה ועשייה. לכן בזורע ובבשל, גם שזה כמו מלאכת גרמה, נראה כמו גרמה חייב, חטאת. לכן המאירי צודק, המאירי והתוספות, כל הראשון שהזכרתי, ספר התרומה, הכל בו, מכיוסף, כולם כותבים שכסת הגדרה וגרה בזירוז הבישול חייב חטאת, לא כותבו שזה עשו. אז איך הוא כותב שזה דרבנן? תמוע מאוד. כשמרן אמר שאור לציון לא כתב את זה חכם בציון, אלא תלמידים, אז זה כמה שנפגעו. מה אתה פוגע בחכם בציון? אני חושב שהרב הגן על כבודו של חכם בציון. ברוב שהרב אהב אותו, ידיד נפש שלו, והעריך אותו, באמת העריך אותו,
אז הוא ידע שזה בושה דבר כזה לכתוב, זה פדיחה. אתה כותב דבר כזה בספר, שמי שכיסה את הגדרה וזרס את הבישול, זה דרבנן? מה דרבנן? מירי מפורש, תוספות מפורש, להקת פוסקים מפורשים. אתה כותב דרבנן? אחרי מה הרב עשה? כדי להגן על כבודו, מה זה לא הוא כתב את זה. תלמיד טועה ורבות עולה. לכן הרב ככה כבר, זה לא רק הלכה הזו. יש הרבה הרבה דוגמאות, עשרות עשרות דוגמאות כאלה שראים, אין מה ליישב, אין כמה יש לחשוב כדי ליישב את הגדול הזה, זה, אין מה ליישב. על כוחך שלא הכל הוא כתב את זה. כתבו את זה כל מיני תלמידים קטנים, או שהוא הלך בדרך, זרק להם איזה הברקה, ושהכיר אותו היה כזה, היה אוהב לזרוק הברקות. ואללה, וככה כתבו את זה בספר, התכוון לכתוב את זה בספר. תלכו בדרך, תלכו בדרך, תחשבו על הרעיון הזה, תפתחו את הרעיון הזה. לא התכוון לך למה זה. כנראה שכבר פה אצלנו, כנראה. או שאמר להם את זה בטור ככה, או שלא אמר בכלל ולא הבינו אותו, כי זה לא ייתכן. יחלוק על עשרה ראשונים, אבל משהו כתב שבדעבד זה מותר, וזה הוא צודק. אני מעיר עליו, משהו כתב שזה גרמה, שזה דרבנן. אז קודם כל, למה זה דרבנן? אם זה גרמה, זה מותר. אתה פוסק כמו הרמה, אתה אשכנזי, אנחנו ספרדים. אשכנזים מוצאים ביד רמה, הם פוסקים בגאווה כדעת הרמה כמו שצריך, אנחנו פוסקים בגאווה כמו דעת מרן, השולחן ערוך, בית יוסף. דעת מרן כמו הראש, שגרמה זה מותר. אז מה אתה כותב למטה, גרמה דרבנן? למה דרבנן? זוכר זה מותר. זה דבר מוזר עוד. דבר שני, מה זה גרמה דרבנן? זה צורת המלאכה מלאכה נבשל. לפי התוספות, לפי אמיר איזה חייב חטאת. יש פה טעות, ההלכה הזו כולה טעות. לכן ההלכה למעשה, זה חיוב חטאת. מי שלקח את המכסה וכיסה את הגדרה, אם עשה במזיד, זהו אותו, תשמע, לא אני פסק כמו אחד בציון. זה טעות, ראשונים מפורשים. לא שמע, עשה את זה במזיד, זה אסור לכל, לעולם ועד. כונסים אותו, למה עשה את זה במזיד. והיה בית המדרש קיים, היה צריכים לזכור אותו, סקילה, אוי ואבוי. זה דבר חמור מאוד, זה עשר שבת, דאורייתא הזה, כל אחד כתוב כל הראשונים. שמעתי מדעבד לאכול את האוכל הזה, לא בשבילו. המשפחה כולם רוצים לאכול את האוכל הזה. מותר או אסור, חמצון בזה צודק. למה? כי מסתמה זה היה מושל מחמד דרוסאי. אם זה מחמד דרוסאי, לפי דעת ראשית הראש והרשב"א, אין איזה מלאכת לבשל. לפי דעתם ככה, לפי הלכה לא ככה, אבל לגבי דעבד סומכים עליהם כשיכול לאכול את האוכל הזה. אז זה לחצאין כשרה. ההלכה הזו חצי כאשר, חצי נכון, חצי לא נכון. הפלא, חכם בציון, בסלמה ידעת מירי, תוספות, מה לא ידע תוספות, מה, איך אפשר? ידע תוספות, ידע, טוב, הוא ידע ואתם יודעים טעו. הפלא שלי, יש ספר, אחד מחכם אחד עליו השלום, מבני ברק, הוא כתב בספר של דבר מאוד מוזר. הוא ראה את המירי, והוא כותב, הלכה למעלה, תפשיל שמבושל, ככה, לא לגמרי, מחמד הרוסאי. פתח את המכסה, טעם, לא בושל, החזיר בחזרה את המכסה. אז הוא כותב שהוא עשה איסור דרבנן, רק גרמה. ואז דרבנן, אז הוא כותב להקל, דעבד, כל מיני ספרות. עכשיו, למה אתה כותב? אף על פי שהמאירי כתב שחייב חטאת, הוא ראה את המאירי, שבת ע' ג', סנדרין במשנה, הוא ראה את זה, כותב בכל מקום, גמרא מפורשת, סנדרין ע' ו' עמוד ב', נגד המאירי. והוא חלק על המאירי, בגמרא מפורשת, והוא תשמעו. אמרתי את זה פעם פה, אבל מצווה בחזרת, נערן את הזיכרון. גמרא בסנהדרין, הענווה אומרת, או בהיבה, לרפות המצמצם. מה פירוש? אדם הלך עם מישהו, חבר שלו, לבריכה. בריכה כמובן, כשרה, ולא בשבת. הלך בריכה, נפרדת. כל הבעיות שיש בשלום בית, אצל האנשים הלא דתיים, או דתיים למחצה, זה מגיע בבריכה מעורבת ובים מעורב. אני יושב בית הדין, כבר 10 שנים יושב בית הדין, יש לי הרבה תיקים אצלי, עברו תחת ידי מאות תיקים. תדעו, דבר חמור ביותר מה שזה גורם, הורס משפחות שלמות, חוץ מהאיסור של נטוע חלבכם וערי עיניכם, הורס משפחות שלמות, אני לא יכול לפרט. ברור שבבריכה מעורבת אין שום צד לזה. לא תגיד אני אעמוד בצד, לא בצד, ודאי שזה אסור. הלכתי לבריכה, כשרה, כן, שעות שזה גברים לבד, לא באמצע הסדר, הפסקת צהריים וכדומה. הגיע לשם, החבר שלו התחלק, נפל למטה, שיקח צרעין לבתוכו. הוא רוצה לצאת, שם את היד שלו על הראש שלו, זהו, גמר אותו. הוא לא רצח אותו בידיים, הוא נפל, הוא גרם שימות. כנראה זה היה איזה מחבל,
לא סתם ככה, מה, אדם ירצח מישהו? איך אפשר? גם גוי אסור לרצוח, אין ספק, לא תרצח. אין, הכוונה, זה מחבל כנראה, אבל הזדמנות, יאללה, נחסל אותו. שם את היד שלו על הראש שלו, וזה נקרא רוצח, לא נקרא רוצח. רוצח בדרך כלל, זה מעשה בידיים, או רובה, או סכין. תשאלו את המחבלים, הם בקיאים בזה, איך רוצחים, כן? אבל כשעושה בגרמה, זה רוצח? מי אמר זה רוצח? הגמרא הביאה פסוק. או בהיבה, זה מיותר, בא לרבות המצמצם, זה נקרא מצמצם. שם את היד שלו על הראש שלו, לא נותן לו לצאת. אז חייב, מה שמע? אם לא היה פסוק או בהיבה, מה הייתי אומר? זה גרמה. כי הוא לא הפיל אותו בידיים, הוא לא הרג אותו בידיים. מנע אותו מלצאת, מנע אותו מלחיות. אז זה גרמה, אז גם פה. הוא לא בישל בידיים, הוא חיסה את הגדרה, זה גרמה. כמו שם הגרמה מותר, רק בגלל פסוק זה אסור, פה אין לי פסוק, ממילא זה גרמה, גרמה זה מותר. אני תמה על המאירי, איך לא שאת ליבו לדברי הגמרא בסנהדרין, עין וב, הגמרא מגבות המתוצאים, מפורשת נגד המאירי, ככה חלק על המאירי, הביא את המינולין, על הסמק, על ספר התרומה, הכל בו, להקת פוסקים, כולם קודמים, מכיר עושה, כולם ככה חלק על כולם ככה, ממש אני מתפלא, ממש פלא, מה, הם לא ידעו את המאירי? כל הפוסקים האלו, המאירי, לא יודעת הגמרא, סליחה, לא יודעת הגמרא בסנהדרין? אם היו בקיאים בכל השעס, היה כמו בכיס שלהם היה, מה? מי לא יודע הגמרא הזו, בסך הצדדין, החיבה בעמוד ב', חוץ לזה, תתבונן קצת, בונו של העולם. תלמד עם חברותה, אל תלמד לבד. אדם לומד לבד, יכול לדמות מטה למטה ולטעות על המין ועל שמאל. כמה חשוב שיהיה לו אדם זמן קבוע עם חברותה. דבר איתו בלימוד, דבר עם חברותה שלך. תגיד לו, זה דומה? אני מכסה את הגדרה, ואני מזרס את הבישול, זה דומה לאחד שצמצם, לא נתנו לצאת. מלכת נבשל זה כל כולה גרמה. לכן, גם בגרמה חייב. מה שאין כאן רוצח, רוצים בידיים. שהוא רצח בגרמה, צריך פסוק לרבות, אתה מצמצם. מה זה קשור זה לזה? אני זוכר שהייתי פעם אצל מרן באחד השבתות, ותוך כדי הסעודה, אמרתי למרן, אבא תראה מה כותב פנוני, כותב הוא היה גבריר, הרב היה עמום, מה? מה דומה זה לזה? מיד במקום הרב, מה דומה זה לזה? אם היה באמת דומה, אז צריך עיון, צריך להבין את המאירי, איך נהיה למנו גמרא מפורשת. בכלל לא דומה, לא מתחיל להיות דומה בכלל, לא התחיל ולא גמר. איך אתה מדמה זה לזה? צריך ללמוד תורת החילוק, צריך ללמוד בעיון טוב, בהבנה טובה, ולהיות עם חברות, לדבר בלימוד. אדם שלומד לבד, הוא טועה על המין ועל שמאל. חבל שהוא לא דיבר על זה מזה מישהו, אתה מחבר. היה מדבר עם החברות שלו על זה, לא עם תלמידים שמתבטלים אליו, עם איזה חברות, ועדיין שהיה עומד על החילוק הזה, איזה חילוק פשוט דבר הזה, מה יש לדמות? ועוד, לחלוק על ראשונים, לחלוק על מאירי, איך כותב בית יוסף בהקדמה שלו? באתי להכריע את ההלכה, אמרתי לעצמי נקים כמו בדין, עריף, הראש והרמב״ם, כי אמרתי בלבי, מה אני אביא ראיה נגד רשב"א, נגד הר"ן, נגד תוספות, כי מה נדע אנחנו לא ידועים, כי קצר מצא שכלנו להבין דבריהם כל וחומר להכריע בינותם. זה ראשון הבית יוסף, איך שהוא כותב על ראשונים כמלאכים. תבוא תגיד על המאירי, המאירי נעלה ממנו גמרא, סנהדרין ע"ו, ולכן אני חולק על המאירי. זה לא שיטה נכונה, לא דרך נכונה. צריך ל... לא רק פה, יש עוד מקום שהוא כתב לגבי שברי כלים, זה מוקצה, לא מוקצה, הוא מביא תוספות ריד, הוא חולק עליו, לא משמע ככה, זה חולק, מה אתה חולק תוספות ריד, זה ראשונים, 800 שנה, יותר, מה אתה ככה חולק ככה? זה לא דרך נכונה, הדרך הנכונה להתבטל כלי ראשונים, יש לך קושיית שפוט הראש שלך. אני זוכר את הרב דוב שוורצמן, ראש ישיבת בית התלמוד, היינו שכנים, בסנהדריה, היה מתפלל איתנו בבית כנסת בבוקר שחרית, אני זוכר לפעמים הולך לקיר, הוא תופק את הראש שלו בקיר, חזק, חזק, הוא אשכנזי חזק, תופק את הראש שלו ככה בקיר, לא הבנתי למה הוא עושה ככה. אז התלמידים שלו הסבירו לי, יש לו איזו סתירה ברמב״ם, תופק את הראש שלו עד שמתרץ את הרמב״ם, שאין אותו אחד שתפוק את הראש שלו בקיר ויד שיתרץ את הרמב״ם. אבל למה ככה לחלוק ככה על המאירי, לחלוק עליו? אפשר לחלוק ככה על ראשונים, המאירי, זה לא רק המאירי לבד, זה כל הראשונים. לכן, הלכה ליצור, אמרנו, מסתמה, זה לא הוא, כמו שאמרתי. תלמיד טועה ברבות עולה, אבל זה אותו אחד שכתב ככה במנוחת אהבה, כתב מפורש דברים כאלו ודבר, מאוד תמוה. זה הזכרתי מה שאמר הרב בית שערים, אמר לבן שלו, אני רואה עליך שאתה רגיל ללמוד בספרים של מחברי הזמן, לכן אתה טועה הרבה, תלמד רק בספרים של גדולי הדור. זה הרב בית שערים אומר את זה לבן שלו. גם אני אומר, צריך ללמוד ספרים של גדולי הדור, שפשטה הוראותיהם, שהסברות שלהם סברות ברורות ונכונות, ואז נלך אחריהם. אבל בדיעבד, אני מסכים שבדיעבד זה מותר.
ולמה זה דעבד מותר? כי מסתמה זה היה מחם בדרוסאי, אם מחם בדרוסאי, ממנה בדעבד מותר לאכול את זה. הפוסקים חוקים ביניהם, כל מה שהפוסקים חוקים ביניהם בדעבד מותר לאכול. יש לו סיר על, על הפלטה, הוא רוצה לעבב את זה. טעם בלילה רע שזה לא מבושל כמובן. לוקח כף גדולה ומעבב. מה שלמטה למעלה, מה שלמעלה למטה, זה נקרא מגיס בגדרה. הרמב״ם כותב, בסוף פרק ט' בהלכות שבת, כותב הרמב״ם, המגיס בגדרה חייב בישול מבשל, שהגסה מצורכי הבישול. זה צורכי הבישול, ככה אתה מגיד לבשל, כל אחד שעת אימא שלו, שיבשלת, שישתה טוב התבשיל, אז הוא מעבבת את זה, כן? שכל התבלינים התפרסו בכל המקומות, הגיס בגדרה, כתוב שחייב בישול מבשל. הוא עשה, הוא היה מאכל מדורוסאי, אבל הוא ערבב את זה, שכל התבלינים התפרסו. מה הדין לאכול את זה? בבוקר הוא בא מספר לאשתו, אשתו באה לשיעורי תורה של רבנית, אומרים לה הלכות, הוא לומד כל הזמן רק מוסר, חסידות, לא לומד הלכות. צריך ללמוד גם הלכות, גם החסידים צריך ללמוד הלכות, כמו שעשה הגאון רבי זלמן. לא למד הלכות, לא כתב שולחן ערוך, כותב שחרו, צריך ללמוד הלכות, לא למד הלכות. נתפס את החסידות, לא למד הלכות. בא מספר לאשתו, תשמעי, אני יום בבוקר עבבתי את הציט, איזה יצא טוב שעבבתי את זה. מה, עבדת את זה? זה לא יבוא שאני גמרי. אתה גמרת את הבישול. הוא לא ידעתי, לא שמתי לב. לא ידעת עכשיו, מותר לאכול, לא אסור לאכול את זה. ומה שאמרנו עכשיו, מותר. למה מותר? מותרים לכם, מותרים לכם. כי הפוסקים חוקים ביניהם, חמד דרוסאי. בישול לבישול, סתם את חמד דרוסאי. אם חמד דרוסאי, הפוסקים חוקים ביניהם, בדעבר מותר לאכול. איך תעקבו, תראו, כל דבר ודבר. מה שפוסקים חוקים ביניהם, לגבי אמירה לגוי, ולגבי מעשה שבת, שבדעבד, שזה מותר. יש הרבה דוגמאות לכך, עוד נמשיך בהזדמנות אחרת. יש לי כמה דקות, נאמר כמה דברים. השבוע הזה 17 בתמוז. אנחנו כל שנה מדברים 17 בתמוז, ואתם מסתמה וכל הבדים צריכים לצום, חמישי, יש ספק, כולם צריכים לצום, מה יש לדבר על זה? אבל נדבר כמה מילים. כולם יודעים, 17 בתמוז, הכל חייבים להתענות בהם. רק אדם שהוא חולה, אפילו אם אין לו סכנה, זה למה במקום צער לא גזרו חכמים. אדם שהוא בריא, צריך להשתף עם הציבור. אסור לו שלא להתענות. לכן הכל חייבים להתענות. בין אנשים, בין נשים, בין בנים, בין בנות רווקות. יש איזה מנהג כמה מקומות שלא על פי רוח חכמים, שהבנות לא מתענות. 15, 14, 18, לא מתענות. למה? הן צריכות כוח ללדת עוד כמה שנים. עוד כמה שנים, מגיל 18, 20, מתחתנות, צריכה לבוא ילדים לבין העולם, ילדים, זה שאין להם כוח. יצומו עכשיו, לא להם כוח עוד כמה שנים. לכן מי עכשיו הם אוכלים בצום? זה שטויות, נחילה מכבודם. זה לא נכון הדבר הזה. גם בנות צריכות לצום, גם נשים צריכות לצום. אישה שהיא מעוברת, כתוב מעוברת, אחרי 3 חודשים, שעיקר עוברה, פטורה מלצום, 17 בתמוז. תשעה באב צריכה לצום. כל שכן עם הכיפורים. מה שאין כן, ב-17 בתמוז, כל שאר עצמות, 10 בטבת, צום גדליה, תענית אסתר, כל העצמות האלו, אישה שהיא מעוברת, עוקר או ברה, פטורה מלצום. ואם היא סובלת מחושים עוד לפני 3 חודשים, היום בדור שלנו יש נשים חלשות, יש. ואז אחרי כבר תראה אותם 40 יום אחרי שהיא בהיריון, כבר סחרות, מקיאה וחלשה, שהסחרות יש לה, אין לכן נמי, פטורה מלצום. דיברו חכמים בהווה, מעוברת 3 חודשים, ההווה שזה של הצער, אם תתענה. מה שאין כן בפני כן, לא מצוי. אבל אם זה מצוי, אם יש דבר כזה באמת, יש כאלה אפילו תחילת ההיריון, לפני 40 יום מצירת הבלן. לפני כן, עד 40 יום אפשר להתפלל שיהיה בן, יהיה בת, אפשר להתפלל. אחרי זה זה בכלל למטלה, אחרי זה. זה כבר נקבע מה שנהיה. אבל עד 40 יום אפשר להתפלל. יש כאלה נשים חלשות, שאפילו לפני 40 יום כבר מרגשות סחרחרות. או יש לה דמיון, יש לה, שהיא בריאה מדמיינת, שהיא חלשה, שהיא ככה מסחרות, דמיון, לא משנה, אבל היא לא מרגישה טוב, מותר לה לאכול ב-17 בתמוז. והסברה היא, מקום צער לא גזרו חכמים. מניקה, מניקה בפשטות זה מניקה בפועל. שהיא מניקה את התינוקת שלה, אפילו 4 חודשים התינוקת שלה, אפילו אחי, היא פטורה מלצום. כל עוד שהיא מניקה, היא צריכה כוח, צריכה לאכול, שיהיה לה חלב, צריכה כוח. ולכן, אפילו שהיא יכולה לתת, ביום הזה, לתת לה מטרנה, לתינוקת, ואני יצום היום, לא יהיה לי חלב, אתן למטרנה, לא. פטרו את החכמים. מקום צער, לא גזרו החכמים. מה הדין אם היא אחרי הלידה, כמה חודשים, והיא לא מניקה בפועל. הגמרא בלידה דפתת, הגמרא אומרת, נידה, אישה יולדת, לא חוזר לה, אפריה מתפרקים, ולא חוזרת לעצמה עד 24 חודש.
היום בדורנו, לא כולם רואים את זה, כי יש כל מיני זריקות, יש כל מיני דברים שמטפלים, שלא מרגישים את זה. בזמן הגמרא, 24 חודש אחרי הלידה, או אחרי הפלה, אותו דבר, איבריה מתפרקים, אתה מרגישה חולשה. אומר הגאון אמר שם, לפי הגמרא הזו, 24 חודש, אישה פטורה מטענות. למה? היא בגדר, יולדת. לא יולדת כפשוטו, שזה 30 יום, שזה חולה שאין בו סכנה, לא מתכוון על זה. כמו יולדת שהיא מעוברות ומניקות, כמו דין מניקה, 24 חודש. כך כותב רק בספר אבן ישראל, של הגאון הרב ישראל פישר, גם הוא כותב ככה, ש 24 חודש, נשים פטורות. שימו לב, יש נשים, או מעוברות, תורה מתענות, אחרי הלידה, או אחרי הפלה, לא עליכם, אחרי זה, יש לה 24 חודש, גומרת את זה, היא כבר בהיריון, אז כמעט לא מתענות מהשנים האלו. למה לא? חוץ מתשעה באב, ויום כיפור, שלא יתענו, עד הרב, פטור. יש חולקים בזה, שאומרים, אתה רואה מציאות שהיום היא חזקה ויכולה לעצום, לא רק זה. לשון השולחן ערוך, מעברות ומניקות, אוכלות, לא מתענות, כדי קיום הוולד. מה זה קיום הוולד? שאין לו כוח שיהיה לה חלב כדי להכין את התינוק. משמע שהיא מניקה בפועל, קיום הוולד. אבל היא לא מניקה בפועל. היא ילדה לפני כמה חודשים ולא מניקה בפועל, נותנת לו מטרנה. למה שהיא לא תצאו? ככה מדקים יש לנו שולחן ארוך. זה לא דיוק מוכח, זה לא ברזל. למה? זה צדדים קטני. מעוברות ומניקות אוכלות כדי קיום הוולד וחוזר על מעוברות. הוולד בתוך מאה האמא, הוא יונק שם, הוא אוכל שם בתוך מאה האמא, היא צריכה לאכול ביום הצום, קיום הוולד שבתוך המעיים שלה, כשהיא מעוברת, זה חוזר על מעוברת, זה לא חוזר על מניקה, ככה אפשר להגיד, צדדין קטני, זה לא מוכח. בכל זאת, כמו שזה דבר לא ברור, מסתכלים כל אישה לגופה. אם היא יכולה לצום, יש לה כוח לצום, תצום ב-17 בתמוז. ואם אין לה כוח, תתחיל לצום, תתחיל. בשעה 11, 12, מגישה סחרחרון, נורינה, תעשי כמו הגמרא בלידה דפתית, אתה כמו הגאון אמר שם, כמו האש על אברהם מבוטשטט, גם הוא כותב ככה, כמו אבן ישראל, ואת יכולה לאכול. אז מסתכלים כל דבר, אם היא חלשה במיוחד, מתירים לה לאכול. זה לגבי יולדת ומפילה. וכן זקן או חולה, שיש להם סחרחרות, אפילו שאין בו סכנה, לא גרזו חכמים במקום צער. פטורים מלטענות ב-17 בתמוז. חתן, בעלי ברית, אבי הבן, מי שנולד לו בן, או סנדק, או אבי הבן, או שהוא מוהל. הרדב"א כותב, הרדב"ז, כן, פוסק את זה להלכה, זה יום טוב של יחיד, אבי הבן, סנדק, מוהל. אבילות, ש-17 בתמוז, זה דרבים. יבוא עשה דרבים וידחה את המה של יחיד. ולכן אבי הבן וסנדק ומואל צריכים לצום ב-17 בתמוז. ככה משמע מהטור מביא בשם היעבץ הראשון, שהיה צום תשעה באב דחוי, והלכו לבית כנסת להתפלל, וחזרו בחצות, ועשו מנחה, החליף את החולצה, החליף את הבגדים שלו, והיה סנדק, וישב לאכול. קודם כל משמע שהחצות צריך להחליף לעצום עם הציבור, צריך לצום. דבר שני כתוב שמותר להחליף את הבגדים, פורש פתאום. הטור מביא את זה להלכה, את הדבר הזה. מה כתוב? בצום דחוי, שעה באב, שחל בשבת, נתחל יום ראשון, או תענית אסתר, צום מוקדם. צום כזה, אז היא תיר, היעבץ. דוקמינה, דוקמטור, מהיעבץ שזה ראשונים כמהלכים, דוקמינה שבשאר הצומות, הנה חנמי, וחייב, בעלי ברית, חייבים. למה היה צריך להגיד סיבה שהתשעה באב דחוי, שהוא עשה מה דחוי, ולכן ככה עשה יעבץ, עד הצהריים, החליף בגדים, למה צריך? אפילו לא דחוי. משמע שלא דחוי, הנה חנם כן צם. למה? כי זה רבים וזה יחיד. יבוא רבים וידחה את היחיד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. בחנה בן הקשר אומר, אתה שבכל זכות ישראל, לפיכך, בא להם תורה, ותראה שנאמר ה' חפץ למען צדקו, דין תורה וידיר. תברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון דוד ושלמה הוא יברר וישמור ויקדם את כל הקהל הקדוש הזה אלו שנמצאים כאן ושמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין דרך רדיו קול חי דרך רדיו מורשת דרך ערוץ 2000 דרך המלך וכאן העלמה יברך את חון ויזכר את חון שלכולם יהיה פירוט עתונה נורא מעליה חוד עמים ושנים אמן כן ירצו